קוראים לי עינת סעדון, ואני רוצה לספר לכם על בחורה שפגשתי פעם. היא נורא רצתה ללמוד את השפה הרוסית. היא קנתה ספרים, היא קנתה תוכניות, היא ראתה כל מה שצריך בשביל ללמוד שפה חדשה. היא התחילה והתמידה והתמידה, אבל אחרי בערך שבועיים, שלושה, פתאום נהיה קצת יותר קשה, וכבר פחות מסתכלים ופחות מתמידים, והיא באמת לא הבינה מה קרה לה, מה היה המשבר הזה, ואיך בעצם עוברים אותו. ואז היא גילתה את המפתחות. אהה, אם אני יכולה לדבר. היא גילתה את המפתחות. אחד המפתחות שהיא גילתה היה מפתח היצירה. מפתח היצירה בא ואומר לנו, אני היוצר. הוא בא ואומר לנו שאנחנו יכולים ליצור כל מה שאנחנו רוצים, אם אנחנו עושים את זה בצורה שהיא שיטתית, שהיא טובה, שהיא נכונה, והשמיים הם רק ההתחלה. אז אם אתם רוצים, בואו, תשמעו על זה עוד. יש כאן קישור, פה מתחת לסרטון. תיכנסו, יש סדנה שעוסקת ממש בנושא הזה. ואם זה מעניין אתכם, תבואו ותלמדו עוד, ותלמדו איתנו שפה חדשה. ביי!